מה זה בעצם גניקומסטיה? זו בעיה שמטרידה כמעט כל גבר שלישי בעולם. זה בעצם הצטברות של שומן ורקמת שד בחזה של הגבר. וזה מעניק לנו בעצם את אותו המראה הנשי מעט של החזה. הדבר בעצם מפריע כאשר אתה הולך לשפת הים, או אתה נמצא בשירות הצבאי, אתה מתקלח עם החברים. קשה לשאת את זה, והמון גברים סובלים מזה, ויש לזה בעצם פתרון מהיר, פשוט ומאוד מאוד נוח. דבר ראשון, לפני הכל, ספורט לא יעזור לטפל בעסק הזה לעולם. ואני אסביר גם למה. השד בעצם יושב על השריר, וברגע שאתה מפתח את הגוף ומפתח את השרירים, זה מנפח את השריר, ואז השד בולט עוד יותר. ולכן שום פעילות ספורטיבית לא תעזור במקרה הזה. מתחילים לנתח את הדברים האלה החל מגיל 16 מגיעים אליי כבר, או 17 לקראת השירות הצבאי, ויש לי גם גברים בני 60 ו-70 שמקבלים טיפולים הורמונליים בעקבות סרטן של הפרוסטטה, או טיפולים נגד גדילה של הפרוסטטה, ואז החזה הגברי מתפתח ונותן ומעניק לאותו גבר מראה מעט נשי יותר. השיטה הישנה בעצם הייתה לעשות חתך על קו הפטמה, להוציא את רקמת השד, להוציא את רקמת השומן, לסגור וללכת הביתה. אבל הרבה מאוד פעמים, כשאתה גם מוציא את רקמת השד וגם את רקמת השומן, נשאר שם המון אור עודף. ואז מה שאתה יכול לעשות בעצם עם אותו האור העודף שנשאר שם לאחר ששאבת והוצאת את הכל משם, זה בעצם לקבץ את האור וליצור צלקת שיש לה צורה של עוגן. זה סביב הפטמה, קו ישר ועוד קו למטה. זה דבר שהוא כמובן בולט, רואים אותו, למרות שלגברים לנו יש תמיד שיער באזור הזה, אבל הרבה גברים לא חשים בנוח להסתובב בשפת הים או במקלחת עם כזאת צלקת. כולם שואלים אותך למה יש שם צלקת וכן הלאה וכן הלאה. היום יש שיטה קלה יותר, פשוטה יותר, זה בעצם שאיבת השומן בלייזר. אתה עושה חתך בסביבות 2-3 מילימטר, ונכנס לרקמת השד והשומן, ופשוט שואב ומפרק אותה. אז עשית את זה, הוצאת את רקמת השד, הוצאת את רקמת השומן, מה נשאר לך הלאה? יש לך שם אור עודף. הדבר, הפלוס הגדול בשאיבת שומן בלייזר הוא שאתה מכניס לתוך מכשיר השאיבה גם סיב לייזר שמחמם את אותו אזור. וברגע שמחמם, אתה מחמם את אותו האזור, האור מתכווץ. תחשבו על סטייק שאתה שם אותו על מחבת. ברגע שאתה שם את הסטייק על מחבת לוהטת, הוא מתכווץ. למה הסטייק הזה מתכווץ? הוא מתכווץ בעצם בגלל שסיבי הקולגן באותו האזור מתכווצים. אותו הדבר אני עושה למטופלים שלי. אני נכנס עם המכשיר לשאיבה, עם סיב הלייזר, גם שואב, גם מחמם את האור, האור מתכווץ. כמה זמן צריך עכשיו בבית חולים לאחר מכן? מספר שעות ואתה הולך הביתה. אתה יכול ללכת לאחר מכן, מה שאתה צריך בעצם לעשות זה ללכת לאחר מכן עם מכוך, מעין חגורה, מעין סטריפ כזה שנמצא פה, שאתה שם אותו על בית החזה, ובסביבות 2-3 אתה הולך עם זה, אתה יכול לשים את זה מתחת לטי-שירט או לסוויטשירט, זה לא מפריע. המינוס היחידי, לא עושים פעילות ספורטיבית בסביבות חודש. כאבים כמעט ואין בניתוח הזה, זה לא משהו שכואב מאוד. מתי כדאי לעשות את הניתוח הזה? האם זה משנה אם אתה עושה את זה בקיץ או אתה עושה את זה בחורף? התשובה היא לא. תזכרו, הדברים האלה, המיתוסים האלה שעושים ניתוחים בחורף, כבר זה לא קיים יותר, מכיוון שבכל בית יש מזגן ואני יכול להפוך כל חדר לסיביר אפילו. לכן אין כל משמעות היום לניתוחים האלה של להגיד לעשות אותם בקיץ או בחורף. תעשה אותם בזמן המתאים לך. תמיד אני אומר, לוס אנג'לס, הוליווד, בירת הניתוחים הפלסטיים, שוכנת במדבר, לא היה שם חורף לעולם, ומנתחים שם 365 ימים בשנה. הניתוח הזה הוא מהיר, אורך בסביבות שעה, הוא פשוט ומקל על גברים רבים, החל מגיל 16 ועד גיל 70, ומחזיר להם בעצם את המראה של השד הגברי, ואין להם יותר את אותה הנפיחות ואת הבליטה של השד הנשי.
וזה דבר מאוד מאוד חשוב, בפעולה קצרה, מהירה ומאוד מאוד פשוטה.